وبيضاء ما هو زيادة تسير كتير تسير ميجي الأربع بأبا مودي بقى وتراجع هيا نوخيخ زي الكولا بني خشب شسيش بيعمل وصعب لكي شرون التيفين إم يشأم زي كل أزور אבל אם אפשרו לו את הביטוי החופשי, מלווה בתמיכה וחרחה, ועושה את זה. את מופתעת שגדל בן כזה אופטימי בבית של הורים אז למה כמותכם אתה חושב, למה אתה חושב שאנחנו לא אופטימיים? הנה, אני עובדת כל הזמן עם ילדים. לו לא הייתי אופטימית, לא הייתי יכולה לעבוד. לא איבדת את האמון בבני אדם? לא, הנה גם אבא היה עם כל שמייחסים לו איזה מין שחור משחור, אבא היה גם אדם אופטימי. אחרת לא יכול היה ליצור כל כך הרבה. אי אפשר ליצור מתוך פסימיות. השאלה אם ניסיון החיים שלך לא עובר באיזה אופן אל הבן באנרגיות, אפילו בתוך הרחם שהוא נמצא. זה אני לא יודעת, יש ויכוחים על זה. מה גורם תורשה, מה החינוך, אבל אני חושבת, אני לא יודעת, זה מיכאל צריך להגיד שהוא לא חי באווירה של שכול ופסימיות וייאוש, כי אנחנו באנו באמת מהצד הזה, שאנחנו לחמנו נאבקנו ובאנו תוך הזדהות מוחלטת מה שקורה בארץ ותוך אמונה שאין דרך אחרת. אבל הלכת לכיוון מאוד אופטימי בכל אופן מהציורים. זה איזשהו שיר הלל לחיים, לטבע. איפה הפסימיות? איפה הלקחים היותר מורבידיים שאדם יכול להפיק מהחיים? אין לך דבר כזה? אין לך איזה רגעים שאתה אומר, לעזאזל, הכל הבל הבלים? כן, הרבה פעמים. זה בסיס של כל חשיבה, זה הספקנות והטלת השאלה היסודית, בשביל מה לחיות, מה החיים, מה משמעות החיים. אני חושב שאפשר לבנות חשיבה יוצרת בלי זה. איך זה מתבטא בציור? זה כבר עסק יותר מורכב, יותר מעגלים, זה מתבטא, איפה זה מתבטא, באיזה נקודות זה מתבטא, אבל בחשיבה זה בהחלט מקום שתופס כמקום נרחב, השאלה על המשמעות של החיים ועל באמת הבל הבלים, האם אנחנו כצל ימים עובר, כל הדבר הזה, כי מטיפה סרוחה בנו, כן, ולעפר ואפר נשוב, זה בהחלט דבר בעל משקל בחשיבה, אני לא יודע כמה הוא באמת מקומו בתוך הנפש שלי ומה העוצמה שלו ובמינונים, כמה עברת בחייך איזה גלגולים מדעה אחת לדעה אחרת והגעת בסופו של דבר לזה. זיכוך של דברים או כן, אני חושב שאם החיים עוברים כל מיני דברים, אני לא יודע אם זה דעות נגיד שמאל וימין, כן, שזה לא נראה לי גם קצת שטחי, אבל בדברים מאוד בסיסיים אתה מתלבט, נגיד אני התלבטתי הרבה זמן בנושא דת ויהדות והמקום של היהדות בתוך החיים שלי, בתוך החיים של החברה, לדוגמה, שזה נושא נראה לי כבד משקל, הנושא של הסכסוך, היחס שלנו אל הערבים, הדילמה כאילו הציונית בתוך העולם, מול העולם האחר, מול העולם של האנשים שבסודר גם גירשנו איתם, גם אנחנו חיים איתם, והמערכת היחסים הזאת, מעבר לעמדה הפוליטית, קודם כל, עצם המהות של היסוד הזה, של החיים פה, כן? גם לגבי הציונות, זה סוג של עמדה שאני בכל אופן לא מתעלם מכל העמדות, נגיד, הפוסט-ציוניות, אבל בכל זאת, נראה לי שהציונות יש בה איזו עמדה אנושית שאני מאוד מאוד מזדהה איתה, אבל אני לא יודע אם זה בהשפעות, אבל אני ממש חשבתי על זה הרבה, על העמדה הציונית, על בני אדם שווים, כן? בבסיס של הבסיס של הבסיס, כן? ככה צריך להתייחס לבני אדם, שאין אדם חשוב ואין אדם פחות חשוב. אין מישהו שהוא
יש לו איזו דרגה כזאת בבני אדם, לדרג את בני אדם, אלא שהיחס אל כל אחד הוא צריך להיות יחס שווה מבחינת הנפש ומבחינת הכבוד האנושי, כן?